שלום וחנוכה שמח. במסגרת הסדרה שלנו לחנוכה השנה על תורה וחוכמה או על יפיותו של יפת בועלי שם, אני רוצה לדבר על המימד הזה כשהוא בא לידי ביטוי בלימוד תנ״ך. כידוע ראשוני מבקרי המקרא פעלו לפעמים מתוך מניעים אנטישמיים או אפיקורסיים אבל בסופו של דבר הרווחנו מזה הרבה שכן התגליות שהם גילו מבחינה ספרותית בסופו של דבר הביאו אותנו לראות אור חדש על מה שנאמר בתנ״ך. אני מתכוון בזמן הקצר שעומד לרשותי לעמוד בעיקר על מה שמכונה היה בשם תורת התעודות שעל פיה למעשה כבר החל מלימי ה-18 התחילו לדבר על כך שבתנ״ך ישנם פרקים רבים, סיפורים רבים שנראים כסותרים זה את זה ובאופן מיוחד בא לידי ביטוי בולט הרעיון שבספר בראשית הסתירות תמיד בין סיפורים שבהם יש שמות שונים של הקדוש ברוך הוא דוגמה מפורסמת בראשית פרק א' שבו האדם נברא אחרון אחרי הצמחים והחיות כל הפרק הוא בשם אלוקים ואילו פרק ב' שבו האדם נברא קודם ורק אחר כך נבראו הצמחים והחיות אז הקדוש ברוך הוא נקרא בשם השם אלוקים וכן הלאה וכן הלאה לאורך כל ספר בראשית יש לנו סתירות רבות בשאלה האם נוח הכניס שניים שניים או שבעה שבעה האם מסעו של אברהם התחיל בעצם ממסע של תרח או שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם כבר באור כסדים לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך וכן הלאה וכן הלאה סתירות רבות ובאמת מבקרי המקרא לקחו את זה למקום אחד אבל חכמינו לימדו אותנו לראות את הדברים בצורה אחרת אני אקרא משפט אחד שכותב הרב קוק בעניין הזה זהו כלל גדול במלחמת הדעות שכל דעה הבאה לסתור איזה דבר מן התורה צריכים אנו בתחילה לאו דווקא לסתור אותה כי אם לבנות את ארמון התורה ממעלה ובזה איננו מתרוממים על ידה הרעיון הזה של הרב קוק שאפשר uh, לבנות את ארמון התורה מעל הדעות המתחדשות הוא בעצם המפתח כיצד מתמודדים עם התופעות האלה ודווקא לוקחים אותם למקום שמביא אותנו להתרומם דרכם ואכן uh, מי שפיתח במיוחד את השיטה הזאת היה מורנו הרב מרדכי בויר זצ"ל שלימד אותנו את שיטת הבחינות כלומר אין טעם להתווכח עם הניתוח הספרותי המאוד מדויק שבאמת מראה שיש בתורה סיפורים סותרים אבל במקום לקחת את זה למקום של כפירה לקחת את זה למקום של אמונה גדולה שהתורה בנויה בצורה של בחינות שונות שמציגות זוויות ראייה שונות של המציאות כי המציאות היא מורכבת ואפשר להסתכל עליה מזוויות ראייה שונות ואדרבה הסתירות שיש בתורה הם הביטוי הנפלא למורכבות שיש בעולם. הרב רוייר לא היה היחיד שהמציא את השיטה הזאת, עוד uh, הרב סולובייצ'יק והרב קוק, כל אחד בדרכו הלך גם הוא בכיוון הזה באופן כללי. אנחנו מכירים את uh, איש האמונה, את מאמרו המונומנטלי של הרב uh, סולובייצ'יק, שבו הוא uh, מתאר את uh, הבחינות השונות שיש בראשית א' ובראשית ב', והרב סולובייצ'יק אכן כותב, זה לא מציאות של כפירה נקרא את הדברים בלשונו של הרב סולובייצ'יק, התשובה לכך אינה שני, שניות המסורת כביכול, אלא שניות האדם, לא הסתירה המדומה של שתי מהדורות, אלא הסתירה האמיתית בטבע האדם, כך הסביר הרב סולובייצ'יק את בראשית א' מול בראשית ב', הרב קוק דיבר באופן כללי על כך שאת הצביון הפרטי של הנבואה ושל רוח הקודש אין לנו מכירים עדיין ושמע ההופעה העליונה מכל מה שבתיאור שכלנו היא גבוהה גם כן מתנאי השלמות שלנו וכל הסתירות הן מיושרות אצלה כי המציאות אינה מפחדת מסתירות כמו המדע מפני שהיא גדולה באין ארוך ממנו. אז תראות, גם היום, גם את המדע הן כבר פחות מטרידות, אבל בוודאי אותנו, אנחנו יכולים באמת לומר שמה שהתגלה על ידי נוכרים, לא תמיד אוהבי ישראל, בסופו של דבר תרם לנו להבנה מעמיקה הרבה יותר של התורה. הרחבתי על כך בספרי עד היום הזה. אבל כמובן בספריו של הרב מרדכי ברויר אפשר לראות את הניתוחים הנפלאים שהוא עושה בעזרת שיטת הבחינות ובדרך הזו אכן יפיותו של יפת הוכנסה היטב לאוהלי שם. חנוכה שמח.